כל מה שקורה לך, אם אני אומר שכל מה שקורה לך יש בו יתרון, אני בעצם אומר שכל מה שקורה לך יש בו גם חיסרון. אם בן אדם מסוגל כל דבר שקורה לו, להסביר מה טוב בזה. מה זה אומר? שהוא בעצם מסוגל בכל דבר שקורה לו, להסביר גם מה רע בזה. אם בן אדם כל דבר מסוגל להסביר למה זה נכון, זה אומר שהוא גם מסוגל להסביר למה זה לא נכון. כי אם אתה מסביר למה זה נכון וזה נכון, הסברת למה זה נכון, בעצם הסברת למה זה לא נכון, שהסברת למה זה נכון כבר. ולאיפה זה מוביל? תמיד זה שווה. ולאיפה זה מוביל? ולאיפה זה מוביל? אוקיי, ואחרי שבן אדם, קודם כל הוא גילה שיש דבר טוב ברע. אז בעצם הוא גילה שיש דבר רע וטוב. קודם כל, היה לו רע, אמרתי לו, תודה, תבדוק, תראה איך ליהנות מזה. וואלה, נהנה מזה. אוקיי, אמר, איזה כיף, עכשיו אני נהנה מזה שרע לי. גם נהנה מזה שרע לי. אוקיי, לאיפה זה הוביל אותו? לזה שהוא בעצם התחיל לסבול מזה שטוב לו. ואין לה, זה טוב מדי, זה לא מעניין, זה משעמם, זה אפתי, אין לי רצונות, אין לי מטרות, אין לי התחדשות, יפה. ואיפה זה מוביל? זה מוביל לזה שתמיד טוב לך יותר, אבל גם תמיד רע לך יותר, זה בסוף מתכזז. ולאיפה כל זה מוביל? זה מוביל לכך שאתה קולט שאף פעם אין לך שלמות. אתה בעצם מבין שלא משנה מה יהיה לך, אתה לא תחווה שלמות. כי אם אני אצליח, אני אתבאס מזה שאני אתגרים. אם יש לי אתגרים, אני אתבאס מזה שאני לא מצליח. אם אני הכי עשיר, אני אתבאס מזה שאני אתגרים של פרויקטים. ואם אני הכי עני, אני אתבאס מזה שאני בכלל. ואם אני באמצע, אני מפחד לא להיות פה, ואני מפחד שאני לא שם. לא משנה איך צריך את הגלגל, יש בו יתרונות וחסרונות. עכשיו, זה גם משמח, וואלה, לא משנה מה יקש בזה יתרונות. זה גם מבואס, לא משנה מה קורה, יש בזה חסרונות. ואז אתה מגיע למצב עוד יותר עמוק, כשאתה אומר, תקשיב, אני מוותר על זה לגמרי, לא רוצה להיות יתרונות ואת החסרונות. גם פה יש שני היפוכים. צד אחד אומר, איזה כיף, איזה כיף, איזה חיים יפים, כל דבר יש בו יתרונות וחסרונות, איזה כיף. איזה מזל שהם רק יתרונות ואיזה מזל שהם רק חסרונות. איזה חיים יפים, איזה חיים טובים. צד שני, איזה חיים מבאסים, אף פעם אין לי... זאת אומרת, אני רוצה את השקט, או שתמיד יש יתרונות, או שתמיד יש חסרונות, עזוב אותי מה, אתה משגע אותי? כל דבר יתרונות חסרונות, יתרונות חסרונות, תחליט, או שתיקח לי רק יתרונות, אז אני תמיד טוב, או שתיקח רק חסרונות, וגם אז תמיד טוב, כי אני לא רוצה לשנות. בכל מקרה, זה מוביל למשהו יותר עמוק, שאם אתה רוצה לצאת מהלופ, שבכל דבר יש חיסרון, אתה הולך לאחד. מה זאת אומרת האחד? בכל דבר יש יתרונות וחסרונות, אבל באופן מוחלט, זה כבר לא משנה בכלל. אתה כאילו דוגמה, נגיד, אם אני רוצה להצליח בלימודים, זה טוב, כי יש לי אתגר. אבל זה רע, כי אני מרגיש שאני לא מוצלח. ואם אני מרגיש שאני מוצלח בלימודים, זה טוב, כי אני מרגיש שאני מוצלח. אבל זה רע, כי אני שדחוף אותי ללמוד. אוקיי? ועכשיו, או שממש טוב לך מזה, שיש יתרונות וחסרונות, או שממש רע לך מזה. אם ממש טוב לך מזה, אז אתה נהנה מהחיים, אם ממש רע לך מזה, אז אתה סובל. אז מה עושים עם מה שרע לך מזה? מה המילות שלו? המילות שלו להגיד, את האמת, זה לא משנה בכלל אם אני מצליח או לא. והלא משנה, אם אתה אומר, הלא משנה, בעצם הוציא אותך למקום שזה כבר לא אכפת לך אם זה יתרונות או חסרונות. זה שיחור למעשה. כי מה שקרה אצלי זה שאני פתאום קלטתי שלא משנה מה שיתנו לי, אני לא יהיה מרוצה. וזה מה זה שאני לא יהיה מרוצה. וזה לא היה מקובל עליי, כאילו מה העניין? כאילו מה, אני, אין פה שום דבר שאם אני אשיג אותו, אני אהיה מרוצה, אז כאילו מה, מה, דפ, כאילו מה, דופקים אותי? זה כאילו אומר לך, תהיה פה, ולא משנה מה אתה עושה, תסבול. כאילו מה, מה, כאילו, מה אתה אומר, מה קורה פה? מה זאת אומרת? הייתי לך, תמיד סיפרו לי שאם זה וזה וזה, אולי לך טוב. עכשיו גיליתי שלא משנה מה אני אעשה, אני תמיד ארצה לשנות את זה. זה הטריף לי את המוח, ואני חוויתי שלא משנה מה אני אצא, אני, שמה יהיה לי, אני תמיד ארצה לשנות, וזה באמת ככה. פתאום יבוא לך רצון, בא לי לשנות הפוך. אז מה, אז מה אני עושה פה? עכשיו, יותר גרוע מזה, שאני גם לא יכול להפסיק לרצות. יותר גרוע מזה, שאני מתאמץ להשיג דברים שאני יודע שכשלי אדם אני אצל לשנות אותם. זה שהגע אותי בצורה נוראית. אז הלכתי פנימה, ואני אומר, רגע, למה אני בכלל רוצה את זה? אז אמרתי, רגע, כי אני חושב שזה יותר טוב מזה, ולמה אני חושב שזה יותר טוב מזה? וכו' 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 וכו'. וואלה, לא רוצה שום דבר. אז נפטר כל הבא במכה אחת. אז אתה חוזר לפה, אז אתה כן רוצה, לא רוצה, לא רוצה, כן רוצה, אבל זה כבר לא מאיים עליך. אתה פעם אחת רוצה, ואתה לא רוצה, ואני ארצה, ואני יודע מראש שזה, שכשיהיה לי את זה אני ארצה לשנות, אז לא.
לא חייב שיהיה מושלם. אתה רוצה מושלם? לך לאחד, ללא משנה כלום. אתה רוצה לחוות חופש מוחלט? לך לאיפוס. מה את מבינה? כאילו, אתה תמיד תהיה במרוץ הזה, אתה צריך בעצם להסתכל על עצמך איזשהו מהצד וליהנות כאילו מהקטע הזה שאתה גם מודף, כאילו בלי הקטע הזה של נו מה יהיה, נו מה יהיה, נו מה יהיה, אני אקשר, אני אצליח, אני זה, זה כאילו להיות במרכאות שני אנשים. ליהנות בפיצול אישיות. כן. נכון. גם בפיצול אישיות יש דבר טוב, לא? אוקיי. שאחד הצדדים מה אומר, ומה אומר הצד השני? כן. צד אחד מה אומר? כאילו שיש את היתרון ובחיסרון. שאני רוצה להצליח ולא רוצה להיכשל, ומה הצד השני אומר? שזה בסדר, שזה יהיה גם וגם. שזה לא אכפת לי בכלל. אוקיי. הרבה יותר קל בחיים, כשלא אכפת לך מהתוצאות. עכשיו, אם בכלל לא אכפת לך מהתוצאות, אז קשה לך. אני אענה לזה. זה לא מעניין, זה לך חיים. אבל אם יש לך את שניהם, אז הסתדרת. אפשר להגיד שנדפקת. עכשיו אתה לא פה ולא פה, ואפשר להגיד שהסתדרת. רגע, ומה הם אחראים? מה? כאילו, אני צריך שכר דירה. אז לא אכפת לי אם אני אשיג את השכר דירה, שאני לא אשיג, כאילו, איפה... אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? אם לא אכפת לך, אז אין בעיה. נכון? כן, עד שיעיפו אותי. אבל מה אכפת לך? אכפת לך? מה? לא אכפת לך באמת. מה? אמור להיות כאילו. אבל אם לא יהיה אכפת לך משום דבר, אז את פשוט תדרוס אותך רכב וזה. תגידי, מה אכפת לי? נכון? אה? עד כאן, את אומרת. את אומרת, לא, למות אין מצב. ולדעת מה יקרה אם יהיה אכפת לך? אז במקום שתדרוס, במקום שתמותי בגיל X מדריסת רכב, תמותי בגיל יותר מאוחר ממחלה. סך הכל רק מעבירת התאריך. תאריך פטירה, במקום בשנת זה וזה, בשנת זה וזה. רק התאריך פטירה השתנה, זה כל הסיפור. תגידי לי, בשביל התאריך פטירה שלך את כל כך מתעקשת, מה זה משנה מתי יהיה תאריך פטירה? תראו, בסרט בחזרה לעתיד, היה שם הקטע שאתם זוכרים בחזרה לעתיד, עם הדוקטור הזה, עם המכונת זמן. אז לא משנה, היה שם הקטע עם התאריכי פטירה. שהוא בדק, רגע, אבל בתאריך פטירה כתוב שאני מת. והוא אומר, והנה אני חי, כל הסיפור. בסופו של דבר, מה שמשנה זה מה יהיה כתוב בעיתון, באיזה תאריך נפטרת, הוא נפטר בתאריך כזו, נפטר בתאריך הזה. נפטר ממחלה כזאת, נפטר תוך כדי שינה, או נפטר בתאונת דרכים. זה משנה באמת? אמרתי, תארו לעצמכם שעכשיו גלעד שליט נגיד, בדרך הביתה נכנס בו רכב ורואה אותו. זה מה שחשבתי, דום לב. כן, אמרתי, אל תשאל, אל תשאל, עד שהוא יצא מהכלא מת. הרי מה זה משנה בסוף? בסוף זה רק עניין של תאריכים, רק בלוח שנה, אתה מבין? עכשיו, לנו זה נראה קרוב, אתה יודע, 50 שנה לפה, 50 שנה לשם. אם תסתכל על זה 1,000 שנה אחורה, זה משנה באמת אם הוא מת בגיל 20 או מת בגיל 80? זה רק בספרי ההיסטוריה, מה כתוב? מה, זה רק בתאריכים, בילדים שלומדים בהיסטוריה לבגרות, הוא מת בשנת 1970 או בשנת 1990. גם זה לא אכפת להם ממש. כן, וגם את זה לא... עכשיו, אבל מה אני בא להגיד? יש, עוד פעם, יש שני צדדים. יש שני צדדים. מצד אחד, זה לא משנה בכלל. ככה, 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 זה לא משנה. זה שחרר. כלום לא משנה. אני אהיה אפתית, אני לא אהיה אפתית, זה יעניין אותי, לא יעניין אותי, לא, גם זה לא מעניין אותי. אני הכי צודקת, טוב מאוד. ואם אני הכי טועה, עוד יותר טוב. ואם זה גרוע, אז זה גרוע. ואם זה לא גרוע, אז עוד יותר טוב. לא משנה. מה שזה, לא משנה. תכניס הכל פנימה. למה? ככה. לא, אתה רוצה סיבה, אין סיבה. יש סיבה, אין סיבה. לא משנה, הכל פנימה נכנס למקום אחד, as is. מה שאתה רוצה, אתה רוצה להסביר את זה מסכל, נסביר. תגיד שאין שכל, אז אין שכל. תגיד שזה טוב, שאין שכל, אז זה טוב. תגיד שזה רע, אז זה רע. לא משנה, מה שווה? יהיה צד אחד, סגור. במקביל לצד הזה, עכשיו יש את החיים. אני רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה, מפחד, לא מפחד, רוצה שלא יקרה. זה כל החיים. ואם החיים מלחיצים אותך, אתה לא מצליח ליהנות כבר מהחיים. הופ, רגע, רגע, סטופ, סטופ, רגע, מה הברדק? מה קורה פה בכלל? מה זה משנה? אני רק עוד מעט מת. מה זה משנה בכלל? אז כאילו, על מה זה משנה? ואז השתחררת, עכשיו תמשיך את המסעד, נרגעת? יפה, תמשיך. זהו. כמו כדור הרגעה. כן, אבל זה כדור הרגעה שהוא רציני. אם אתה חווה את זה, זה שחרור, שחרור. כן, זה לא... זה... אה? ממש. מה אתה מבין? מה אני מבין?
שברגע שאתה ניגש לחיים בעצם, אחרי שהבנת ששום דבר לא משנה, אז אתה יכול ליהנות מהחיים, כי זה שום דבר לא מלחיץ אותך, כי הוא לא באמת משנה. וגם אם זה מלחיץ אותך, זה חלק מהחיים, זה כבר לא... עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו מה... שום דבר לא משנה, אני סתם... זה בעצם גם פיתוח שלו, גם כל דבר לא משנה. כן. אם כל דבר משנה, אז מה זה משנה? איפה זה משנה? אתמול מישהו אמר לי משפט על עצמו, הוא אמר לי, שאל איתו, יש משמעות לחיים שלך? אז הוא אמר לי, בטח שיש לי הרבה משמעות לחיים. הרבה אפילו. אמרתי, יש לי משמעות מאוד גדולה לחיים. הילדים שלי, העבודה שלי. מחרתי הרבה משמעות גדולים לחיים. אוקיי. אז אמרתי, במילים אחרות אתה אומר שאין משמעות, כמו לא נכון. אז למה אתה עובד כל כך קשה? ולמה אתה סובל למחרת? לא, הוא אמר לי שהוא בחר את המשמעויות שלו, ואין בזה שום דבר. לא רע, בסדר. השאלה היא מה שאתה אומר. השאלה היא מה העלויות של זה, השאלה היא מה העלויות. לא, הוא מבין שאין, הוא מבין מצד אחד שאין משמעות. אבל המשחק הוא כאילו... סבבה, אם הוא חובר, זה סבבה. השאלה בעוצמה, אבל אם יום אחד יפטרו אותו מהעבודה... עוד פעם, השאלה תמיד זה בעוצמות, השאלה זה במילונים. עד כמה הוא באמת חושב שאין, או עד כמה הוא באמת חושב שיש, זה תמיד בעוצמות, במילונים. עכשיו עוד רעיון מעניין. הכל בסופו של דבר זה באופן יחסי. באופן יחסי לזה יש משמעות, באופן יחסי לזה אין משמעות, אוקיי? מה זה אומר? שאם נגיד רע לך בלימודים, דוגמה, אתה רוצה להשתחרר, או נכשלת, או לא יודע, הולכים לצאת חלאות, אין לי מושג מקום, או קוראים לך, או מחר הולך להיות פצצת אטום, אתה לחוץ, מה יקרה, או לבואי, המין האנושי שלא ייכחד, אוקיי? הכל זה עניין של פרופורציות. מה שצריך לעשות, זה ככל שאתה תופס את עצמך כיותר גדול, ככה המשמעות שלך נהיה יותר גדולה, ואז גם אתה גם יותר נהנה וגם יותר סובל. מסקנה, אם המשמעות שלך גורמת לך לסבול, אתה צריך לתפוס את עצמך כקטן, כחסר משמעות. ואיך אתה יכול לחוות שאתה חסר משמעות? על ידי שתסתכל על עצמך בפרספקטיבה מאוד גדולה. מה זאת אומרת? אם אתה מסתכל, כאילו אם תדמיין את עצמך שאתה בסך הכל גרגיר בתוך קוסמוס אינסופי, בשנייה אחת זה כל המשמעות שלך זרק אותם לפח. אם אתה אומר, אני פה עכשיו מקים, רגע, אני אבנה את הבניין הזאת, את הבניין הזה, אבל אם אתה זוכר, מה זה הבניין הזה בכלל? מה זה אני בכלל? מה זה 70 שנה? זה כלום. כאילו, אם אתה מסתכל על הפרספקטיבה של הנצח של הזמן, הפרספקטיבה של המקום, כי זה מקום אינסופי וזמן אינסופי. אתה אומר, בתוך מקום אינסופי וזמן אינסופי, מה משמעות הדבר? כלום. כאילו, ביחס למקום וזמן מסוים זה משמעותי, אבל ביחס למקום אינסופי, זה לא משנה שום דבר. וגם יחס לזמן לסופי, זה לא משנה, אומרת, יש פה שתי נקודות מילות. גם אם היה רגע אחד, ביחס למקום אינסופי, מה המשמעות של מה שקורה פה? אפילו אם יש רק רגע אחד. אבל זה מקום אינסופי, יש כל כך הרבה דברים, מה זה משנה מה קורה פה? וגם אם היה רק מקום אחד, אבל במשך כל כך הרבה זמן, מה זה משנה מה קורה פה?